עשינו אתמול הצגה, אבל יובל, כמו שאתם יודעים, הוא מלך הפסלים החיים, והוא הולכים לדפוק חלטורה. הוא תקע אותנו פה כבר שעות, הוא גומר אותה, אנחנו מתאים ללכת והוא עם השטויות שלו. יובל, די, תחנת אותנו. קר לי, בוא נמשיך, נו. עשית את הקופה שלך. יאללה, אחי, כבר לא ששים אנשים, בוא, נו. יאללה. יאללה, בוא נלך. עזוב, בוא נחכה. אמא שלך, אחי, אין פה כלב, בוא נלך כבר. יובל, הלכנו. תסדר לבד, בן אדם. אנחנו יושבים ככה, במקום כזה. עכשיו אני צריך להתמקד, רומן, על השעה. שעה 8:30 בערב, משקפי שמש, זה מטורף. So many applause at the end of the show. It was amazing. Back and forth. And all about it's because of me. Because of me. Wow. It was amazing. Wow. They really liked Amno. Yeah. Wow. עכשיו 11:30 בלילה, ישראל שעה 8:00 בבוקר, שאומר שאנחנו בשדה תעופה 24 שעות. Round the world, around the world.
תסתדר לבד, בן אדם.